שלום ילדים, שלום ילדות, מה שלומכם? אני לולו. היום אני מספרת לכם סיפור על קרני. זהו קרני. קרני הוא חד קרן, הוא בדיוק כמו כל בני מינו, או כמעט כמו כולם. לפעמים קרני שמח, לפעמים הוא לא שמח כלל, לפעמים הוא כועס, ולפעמים הוא עצוב, לפעמים הוא מפחד. אלה הרגשות שלו. לקרני יש כל מיני סוגים של רגשות, בדיוק כמו לכול. הנה הוא קרני, איזה הוא חמוד. אהבתם? אבל לקרני יש דבר מה קסום, הרעמה שלו. כשמצב הרוח שלו טוב, השיער שלו בוהק בצבעי קשת וענן. אבל אם מצב הרוח של קרני משתנה, הרעמה מחליפה את צבעה בהתאם לרגשות שלו. ואנחנו רואים שלצבע של שיער של קרני הוא משתנה לפי הרגשות שלו. שקרני מרגיש כועס, השיער שלו משתנה לצבע אדום. שקרני הוא מקנא, הצבע של שיער שלו משתנה לצבע ורוד. ולקרני שהוא עליז, אז הצבע של השיער שלו משתנה לצהוב. איך קרני מרגיש היום? קרני מרגיש היום ונורא. אוי, קרני מרגיש היום ונורא. הלב שלו קודר קולו. תכף הוא יספר לנו מה הסיבה. ואת, איך את מרגישה היום? ואתה, איך אתה מרגיש? מצוין, כמו קשת וענן. טוב מאוד. למה קרני מרגיש היום ונורא? בשעות היום קרני הוא חד קרן מאושר. הוא מלא שמחת חיים. הוא אוהב לשחק בטבע, הוא מבלה שעות על גבי שעות בהתבוננות בעצים, בפרחים ופרפרים. אבל כשמגיע הערב והלילה יורד, הכל חשוך פתאום, ואז קרני מתחיל להרגיש קצת מודאג. הוא לא כל כך אוהב את הלילה, כי הוא יודע שבקרוב יצטרך ללכת למטה וללכת לישון. קרני ירד לחדר שלו ועמד ליד החלון ומסתכל והוא מודאג. לקרני יש המון רעיונות איך לדחות את שעת השינה. בארוחת הערב הוא יושב לשולחן ואוכל את האבונים אחד אחד. וכשמגיע הזמן לקרוא סיפור לפני השינה, הוא מכין ארומה גבוהה של ספרים. אולי אמא תסכים לקרוא את כולם. הנה הוא קרני, הוא אוכל את האבונה אחד אחד. קרני אפילו מוצא מקומות מעולים להתחבא בהם, אבל שום דבר לא עוזר. ככה מאוחר, הגיע הזמן ללכת לישון. קרני צריך להירדם בחושך. הוא מפחד. הנה קרני עומד בחושך והוא מפחד. ולא מספיק שהלילה חשוך, הוא גם צריך לעצום את העיניים. אמא ואבא מרגיעים אותו. הם מזכירים לו שהם נמצאים תמיד בחדר הסמוך. אבל ברגע שקרני נשאר לבד בחושכה, הוא באמת מפחד. זהו החדר של קרני. תסתכלו איך הוא מתחבא, איזה חמוד הוא. הגוף של קרני רועד, כאילו קר לו. ומה אם בעזרת התנועה של נשימה היה אפשר להכין שריון של אומץ כדי להתגבר על הפחד הזה. ואם גם אנחנו נרגיש פתאום שהפחד מתקרב, נכין לנו שריון שיעזור לנו להתגבר עליו. הנה הוא קרני. תנועה של נשימה כדי להתגבר על הפחד. קרני עוצם את העיניים, הוא שואף אוויר דרך האף ומחזיק אותו בפנים. אחר כך הוא מניח את שתי כפות ידיו על הראש. הוא מדמיין שריון יפה
קרני שומר את האוויר בתוך הגוף, הוא מצייר עם הידיים את שריון האומץ שלו. הוא מוריד את הידיים המושטות עד שהן נוגעות ברגליים. 1, 2, 3. עכשיו כשהשריון מגן עליו, קרני נושף חזק דרך הפה, והוא מתגבר על הפחד. 4. קרני חוזר על התנועה הזו 3 פעמים, דורשות 3 נשימות, כדי להכין שריון נוצץ כמו השמש. אחר כך קרני חוזר לנשום נשימות רגועות. הוא כבר לא מפחד מהלילה, והוא נרדם בשלווה בעודו מדמיין סיפורים מופלאים, לבוש משריון הזהב והיפה שלו. אתם רואים פה? הנה החלומות שחולם עליהם קרני. בבוקר קרני מתעורר רענן ושמח. היו לו חלומות נהדרים. הוא הצליח להחזיר לעצמו את מצב הרוח הטוב וגם את צבעי הקשת שלו. וגם אנחנו, אם הצלחנו להתגבר על הפחד בזכות שריון האומץ, ודאי נרגיש הוקלה ושחרור, והחיוך יוכל לחזור כמו השמש. ופה אני מסיימת את הסיפור שלי על קרני. אני מקווה שאתם נהניתם ואני אוהבת אתכם.